לסיפור, יש לי הרבה צלקות, אז אני אספר איך קיבלתי כל צלקת. צלקת הראשונה, רחמים. סבא שלי, הוא נפטר כשאמא שלי הייתה בערך בגיל 14, הוא מת בגיל 56. הוא מת מסרטן העור. היה לו כתם לידה והוא קיבל סרטן, ואני רם, קרוי על שמו. רחמים רם זה קיצור. ונולדתי עם כתם לידה, כזה קיבלתי ממנו. ולא רצו שאני אמות גם במחלת הסרטן, אז בגיל 6 הורידו לי את זה, ונשארה פה צלקת. יצחקי. כשהייתי בן 8, אח שלי יצחקי ואני וכל המשפחה נסענו לטבריה לעשות שייט בכנרת. ועל החוף הייתה ספינת פדלים, הפוכה. שזה אומר, הספינה, פלסטיק, וגלגל שיניים שמסובב את המים, שדוחף כשאתה דוחף את הפדל. אז אני לתומי, ילד בן 8, הנחתי את הרגל ליד הספינה, ואח שלי בעט, יצחקי, בעט בגלגל שיניים, והגלגל שיניים שיסע לי את הרגל, ככה, ונחתך, ולקחו אותי בית חולים ותפרו. זאת צלקת יצחקי. יובל קאדי. כשהייתי בן 13, יובל קאדי הוא היה מורה לספורט וגם מאמן נבחרת בגימנסיה. ואני שיחקתי בנבחרת, שיחקנו כדורסל, ובאחד האימונים שמר עליי עידו בסט, בחור גדול, שמן, והוא עשה משהו שלא עושים בכדורסל. אני קפצתי לריבאונד, והוא התכופף ככה עם הגב שלו כמו שולחן, פשוט נפלתי על הגב שלו והתהפכתי והתרסקתי על המרפק. יובל המאמן, הוא אמר לי, תעשה ככה, תמשיך לשחק, זה יעבור, הביא לי קרח, עשיתי ככה, עד פשוט נתפס לי, אינסטינקטיבית לא יכולתי לשחרר את היד, היה הגוף כאילו עצר אותו. בוקר אחרי זה כבר הייתי בניתוח של להכניס פלטינה במקום סחוס, פתחו לי פה את כל המרפק, שמו לי מין בורק קטן, כמו נזם קטן, לא חישוק, נזם רגיל כזה קטן פה. וככה הסתובבתי חודשיים, פיזיותרפיה, זה צלקת יובל קאדי. נדב רפפורט. בגיל 18 לפני הצבא, אני ונדב רפפורט נסענו לטייל במזרח. היינו 3 חודשים והגענו לאיזה אי בתאילנד, קוסמוי. זה אי מאוד עירוני, מאוד אורבני, אין בו הרבה טבע, מכוניות, רעש, ובאיזשהו שלב רצינו לנסוע קצת לטבע, לא חיפשנו את כל העירוניות הזאת. אז הוא אמר, בואו נזכיר קטנועים. עכשיו אני הייתי בן 18, אף פעם לא נסעתי בכביש, לא... ונהגתי, נתנו לי בכל זאת, נסענו לכיוון איזה מפל, בדרך היה כתם שמן, חצץ, סיבוב, החלקתי על היד, במזל עברו שם ג'יפ של ישראלים בדיוק, לקחו אותי, טיפלו בי בתאילנדית, תפרו ולא נשאר הרבה מזה, אבל זה בעבר חצה את שני הצלקות הקודמים, צלקת רחמים וצלקת יובל קאדי, התחברו ביחד עם הצלקת של רפפורט, וזה מה שנשאר לי ממנה. זו צלקת נדב רפפורט. עמית יהודית קלירס. כשהשתחררתי מהצבא הייתה לי חברה, בת זוג, היינו גרים ביחד, עמית יהודית קלירס. יהודית זה השם הישן שלה, היא שינתה את זה לעמית, היא גדלה במאה שערים, היא יצאה לשאלה, אחת מהחלוצות שלה יוצאים לשאלה, בגיל 14 יצאה, והיא הייתה גדולה ממני ב5 שנים, זאת אומרת שהיא הייתה בת 25, אני 21, השתחררתי יחסית צעיר. אחת הפעמים אני חוזר הביתה, אני רואה שהיא לא נמצאת, אני שם לב שהשירותים נעולים. דופק על הדלת, שומע אותה שמה, לא עונה לי. שומע את הקול שלה, את הנשימות. דופק על הדלת, היא לא עונה, דופק. בסוף לא חשבתי, היה לחץ היסטריה, נתתי אגרוף בחלון. עכשיו, האגרוף, כשאתה נותן אותו זה לא הבעיה. כשאתה מושך בחזרה, שם מתחילה הבעיה. נחתך לי כל האזור הזה, ממש ראיתי את העצם, הכל שפריץ דם, לא ידעתי מה לעשות, תפסתי דבר ראשון איזה מגבת מטבח, סגרתי את היד ככה,
היא יצאה פתאום ערנית והיסטריה, אמרה לי, מה עושים? לא יודע, התקשרי לאמבולנס, אני אתקשר, אני לא יודע את המספר, התקשרה, הגיעה למכבי אש, אני ישר תפסתי את התיק שלי, ירדתי למטה, יצאתי, והגעתי לקופת חולים. וכשהגעתי סיפרו לי שעוד 30 מילימטרים זה היה פוגע בעורק הראשי והייתי מת. אלה הם 5 הצלקות שקיבלתי בחיי. משקפות חלק מהדברים שעברתי והשאירו לי סימן לזכור תמיד את ההיסטוריה הפרטית שלי. אבל אלה רק הצלקות הפיזיות. בפנים, בלב. שם יש את הצלקות האמיתיות. שם זה הצלקות שכואבות באמת, בלב, לא פיזית.